אז שלום לכולם, קוראים לי אילנית יפה דמירל, אני מורה ומטפלת לתטא הילינג 6 שנים כבר. התבקשתי על ידי אנה לפני חודשיים בערך להשתתף בכנסים המדהימים האלה שהיא הפיקה בנושא של ידע שקשור לתטא הילינג. והנושא שהתבקשתי לדבר עליו זה באמת הנושא של מה עושה מטפל למטפל טוב בתטא הילינג. וככה ישבתי וחשבתי עם עצמי באמת כמובן שאני מטפלת מהממת, מה עושה אותי למטפלת טובה? כי זו החוויה. באמת, אם נבוא ממקום של ענווה וצניעות, אני באמת חושבת שיש חשיבות מאוד גדולה מכמה אלמנטים. ובעצם ישבתי וחיברתי את מה שנקרא 10 הדיברות למטפל טוב. ואני חושבת שהדברים האלה שאני הולכת לדבר עליהם עכשיו וקצת לדון, הם יותר דברים שמדברים על מטפל טוב בכלל באופן כללי, ולאו דווקא מטפל תטא הילינג שהוא מטפל טוב, כי מטפל הוא מטפל אחרי הכל בכל שיטה, בכל טכניקה. מבחינתי מטפל טוב זה כל בן אדם שנמצא שם בתוך מרחב של הקשבה, בתוך מרחב של עזרה, בתוך מרחב של לאפשר למטופל להיפתח, לסמוך, להיות בטוח. זה מצחיק אמנם, כאילו, זאת אומרת, על פניו 10 דיברות זה אמור להיות לא תגנוב, לא תנאף, בקצר, אז לא, זה לא כזה קצר, 10 דיברות שלי, הם לא במילה או במשפט. אני אקריא אותם, אני אפתח כל אחד מהם ונתחיל עם הראשון. אז הדברה הראשונה, מבחינתי, עכשיו דרך אגב, הסדר הוא סדר לא כרונולוגי או חשיבות, כאילו, מבחינתי 10 יכול להיות מקום ראשון, 5 יכול להיות מקום שישי, זה ממש לא משנה. זאת אומרת, אין חשיבות גדולה יותר למשהו אחד על פני השני. אז הדבר הראשון שרשמתי, בעיקר בתטא הילינג זה עובד, זה לזכור שאנחנו עדים לריפוי. ושמי שעושה, מי שבעצם מייצר את המרחב של הריפוי, אנרגיית הבריאה, מי זו שמאזנת ובוראת מציאות חדשה, בדרך שבה המטופל לתפוס את עצמו לאחר הטיפול. אני חושבת שזה בעיניי אלמנט שהוא מאוד חשוב, כי בעצם זה משהו שמאפשר לנו כמטפלים לשמור על ענווה, וגם פחות לנחס לעצמנו את הריפוי עצמו. כי בעצם אני פה כמטפלת בתטא, מה שאני עושה, אני באמת נמצאת באיזושהי הקשבה, ובתוך מרחב של טיפול בתטא יש לנו משולש. יש לנו את המטפל, יש לנו את המטופל, ויש לנו את אנרגיית הבריאה, או את הבורא, כל אחד איכשהו מגדיר אותו. ובעצם אני רואה את עצמי כמטפלת בתטא כמישהי שעוסקת בגישור. אני בעצם מגשרת בין החוויות של המטופל לבין הפרספקטיבות המהותיות של הבריאה, ומאפשרת למטופל לקבל את הפרספקטיבות האלה וגם לאמץ אותן במידה והוא מרגיש שזה מתאים לו. אז באמת חשוב לזכור שאנחנו רק עדים לריפוי, אני לא המרפאה, אבל אני כן נמצאת שם כדי לאפשר למטופל לחוות את הריפוי. הדברה השנייה שככה כתבתי, אני אקריא ואני ארחיב, בעצם זה שאין לנו יכולת לשנות את העבר, אבל יש לנו את היכולת ואת כל הכלים לשנות את התפיסה של האדם על העבר שלו. אנחנו יכולים לאפשר לו לקבל פרספקטיבה גבוהה של אנרגיית הבריאה, על מה הוא למד באותה נקודה ספציפית מבחינת רווח, ומה היו הדברים שנצמדו לזה או המחירים שהוא התבקש לשלם על מנת להרוויח את אותו רווח, מה שמדובר כמחיר. ובעצם, שוב, במקום הזה, אני חושבת שזה משהו שהוא חשוב להבין כמטפל, זה שאנחנו לא משנה עם מה המטופל מגיע, מה הם הנושאים שהוא מביא איתו, אם זה אתגרים פיזיים, אתגרים רגשיים, דפוסי מחשבה, דפוסי התנהגות, whatever, טראומות. אני אומרת שוב, אני כמטפלת נשארת מחוץ לסיפור במקום הזה, וזה מאפשר לי בעצם להישאר נקייה במקום של בוא נבין ביחד מה למדת מאותה חוויה. שוב, אין לי יכולת לשנות את מה שהיה, אבל כן יש לי יכולת עכשיו, בכאן ועכשיו, בנקודה הזו בזמן, כשאנחנו נמצאים בתוך חדר הטיפולים, לשנות, לעזור למטופל, להתבונן על החוויה הזו ולשנות שם את התפיסה שלו לגביה, לשנות את מה שהוא למד, לשנות את המחירים שהוא משלם בעקבות החוויה הזו, ולאפשר לו לשמור על הרווחים בצורה שהיא מיטיבה איתו, ולא מעכבת או תוקעת, או כל אחד בחוויה שלו. דבר נוסף,
הדברה השלישית שכתבתי, זה להשתמש בשאלות פתוחות ולתרגם בעצם את האינפורמציה. כשאנחנו מלמדים קורס יסוד וקורס מתקדמים, וכמעט לאורך כל הקורסים בטטה שאנחנו מלמדים את זה, צריך לזכור שכשאנחנו יושבים בתוך קורס, אז זה בעצם קורס שהוא לימודי, הוא טכני. אנחנו מלמדים את הטכניקה ומתרגלים את הטכניקה. וכשאנחנו עובדים בתוך המרחב הטכני הזה, אז כשאני מלמדת תלמידים בקורס יסוד לעשות סריקה אינטואיטיבית, אני אומרת להם, פשוט תפתחו את הפה ותגידו את כל מה שאתם רואים. את כל מה שאתם מקבלים, את כל מה שאתם חווים, את כל העדויות שאתם מקבלים, תעבירו למטופל. כשאנחנו עוברים מהקורס, מהחוויה הלימודית לתוך חדר הטיפולים, אני חושבת שיש פה הבדל מהותי בין בצורה שבה אנחנו מקבלים את האינפורמציה ומה אנחנו עושים איתה. בטטה יש לנו את הסריקה האינטואיטיבית, ואני, בחוויה האישית שלי, זה לא משהו שוויאנה אומרת או מישהו כתב את זה, אבל זאת החוויה האישית שלי בתור מטפלת בשש שנים האחרונות, פשוט לשאול המון שאלות פתוחות. אני מקבלת הרבה אינפורמציה מהאנרגית הבריאה, על אותו בן אדם, ובמקום לבוא ולהגיד לו, זה מה שאני רואה, זה מה שקיבלתי, זו האמונה שהיא יושבת, בוא נשנה אותה, אני פשוט מתחילה לשאול המון שאלות פתוחות על הרקע של הדברים שקיבלתי. כדי באמת לאפשר למטופל לעשות שם איזשהו תהליך של הבנה, או איזשהו תהליך של מחשבה, או ברמה התחושתית אפילו, של מה היה שם, איך זה הרגיש לו. למרות שאני יכול להיות שקיבלתי תמונה מלאה ואני רואה במדויק איך הוא הרגיש ומה הוא למד, אני פשוט בוחרת בתור מטפלת לתרגם את זה לשאלות פתוחות ולהעביר את זה למטופל. בעצם לשתף אותו ממש בצורה פעילה בתוך הטיפול, בעצם תוך כדי השאלות הפתוחות שאני שואלת. וזה עושה שני דברים. בכנות, אני הכי אמיתית עם העניין הזה. אחד, זה מאוד מאשר לי כמטפלת שמה שקיבלתי הוא נכון. זה תמיד עובד גם. אני שואלת את השאלות הפתוחות, התשובות בדרך כלל מובילות, לא בדרך כלל, ב100% שלי עד היום זה קרה, שהן מובילות למקומות שאותם ראיתי, אוקיי? אבל החשיבות הייתה בעצם זה שהמטופל עשה את הדרך. הוא לא יצא מחדר הטיפולים שלי אף פעם, ויגיד לי, או ישתף מישהו ויגיד, אילנית אמרה שזאת הטראומה, אילנית אמרה שזאת האמונה. אף מטופל שלי לא ידבר ככה, כי זה לא יכול לקרות, כי אני שואלת את השאלות הפתוחות, ובעצם אנחנו מגיעים ביחד לאמונת השורש. ובמקום הזה מטופל לוקח בעלות גם על הטיפול, וגם על התוצאות שלו. אז בעצם אני שואלת המון שאלות פתוחות, מאפשרת מרחב למטופל לענות לכל השאלות האלה, מנת ללוות את התהליך, שהוא חשוב, ואני חושבת שזה הדבר שחשוב להגיד כאן, שהמטופל יעבור אותו בגוף ראשון. זאת אומרת, אני ראיתי, אני חוויתי, זאת האמונה שהייתה, זה הרווח, זה המחיר, ושהוא יבין את הדברים, והוא יהיה במקום של בחירה אם הוא רוצה לשנות אותם. הדברה הרביעית שככה ציינתי, היא ריפוי קורה בכל מפגש. וזה משהו שאנחנו חייבים לזכור. כל מפגש טיפולי, כל מפגש עם מטופל, נוצר שם ריפוי. גם אם אנחנו כמטפלים, לפעמים חושבים שהתוצאה צריכה להיות כזו או אחרת, אנחנו צריכים לזכור כחוק אצבע שבכל מפגש נוצר ריפוי, כל הגורמים מרוויחים. כשעובדים עם האנרגיה של המישור השביעי, אני ארים את זה קצת שאני אסתכל עליכם ולא למטה. ריפוי קורה בכל טיפול, כל הגורמים מרוויחים כשעובדים עם אנרגיה של המישור השביעי, אנרגיה של כל היש, אנרגיה של אחדות, שפע וידע נצחי שמאפשרת גם למטפל וגם למטופל לקבל עדות, לדמיין, להרגיש, לקחת חלק פעיל בטיפול ולהביא לתוצאות. וברגע שוב, אם אנחנו לוקחים בחשבון את הדברים שאמרתי עד עכשיו, ברגע שאנחנו מבינים את זה שזו אנרגיה שבוראת מציאות, אז כל נגיעה, בכל שלב בתוך הטיפול נוצר ריפוי. גם אם הריפוי הוא לא ספונטני, מיידי, מדהים, בתפיסה שלנו הארצית, אם אפשר לקרוא לזה ככה, אנחנו צריכים לזכור שנוצר ריפוי וזה בסדר. גם אם מטופל מגיע עם איזושהי בעיה כלשהי לחדר הטיפולים והיא לא נפתרה באופן מוחלט כשהוא יצא מכאן, אז כן דברים מסוימים בתוך החוויה שלו השתנו. והתהליכים האלה של השינוי הם חשובים אולי לריפוי הגדול, כמו שאנחנו קוראים לזה, או לריפוי הספונטני שישנה באמת את התמונה. הדברה הבאה שכתבתי לי זה שאנחנו כמטפלים חייבים, לא חייבים, אני
אפשר לבחור, אבל כדאי לבחור בזה. להמשיך לתרגל, אני כמטפלת צריכה להמשיך ולתרגל, לנקות אמונות אצלי, להטמיע חדשות, להתבונן, להקשיב, להרגיש. אפשרי כמטפל לשחרר את הצורך לדעת הכל, היות ומי שבאמת עושה את הריפוי זו אנרגיית הבריאה, וככל שאני כמטפלת ממשיכה ומתרגלת ומנקה ומטמיעה, בעצם אני מחזקת את הקשר שלי האישי עם אותה אנרגיה יוצרת קול, ואז בתוך מרחב טיפולי הרבה יותר קל לי להעביר את האינפורמציה הזו, אני באה ממקום שהוא הרבה יותר נקי. אז אני חושבת שזה משהו שהוא מאוד חשוב למטפל טוב, להיות מטופל בעצמו, ולתרגל וממש ככה לייצר מרחב בתוכו שמאפשר חיבור נקי כמה שיותר לאותה אנרגיה יוצרת קול. הנקודה הבאה היא להרחיב את התודעה שלנו, ללמוד ולהעביר הלאה את מה שעובד עבורך. ככל שאנחנו פותחים עוד ערוצים שעליהם עוברת תשדורת עצבית, זה הולך להיות משפטים מפוצצים, אבל אני אסביר את זה גם יותר בגובה הידיים עוד דקה. ככל שאנחנו פותחים יותר ערוצים עליהם עוברת תקשורת עצבית וסוללים מסלולים עצביים חדשים בתודעה שלנו, נפתחת בפנינו הבנה שאנחנו הרבה יותר גדולים ממה שחשבנו, ושיש לנו ייעוד ותפקיד שהוא חשוב בהעלאת התודעה של כל מי שסובב אותנו, ושאנחנו בוראים מציאות. אז אולי מין כזה מקבץ משפטים מאוד מפוצץ, אבל זה מוכח מדעית, שברגע שאנחנו מרחיבים את התודעה שלנו, ומאפשרים לעוד ידע לזרום, אנחנו בעצם מייצרים הקשרים עצביים חדשים. ככה, זה הטבע של למידה חדשה. וברגע שיש לי רשת עצבית שהיא ענפה, והרבה אינפורמציה זורמת עליה, קל לי כמטפלת להיות יותר בהקשבה, לעשות יותר הקשרים, לראות את התמונה בפרספקטיבה הגבוהה שלה, ופשוט, אני בחוויה שלי, זה מייצר איזושהי כמו גדילה עם הזמן. זאת אומרת, לא לקפוא בזמן. זה לא שאני יודעת, למדתי, עשיתי קורסים, קיבלתי מאסטר, וזהו, בזה תם ונשלם, אני עכשיו המאסטר, ואני יודעת מה צריך לעשות. לא. לטעמי אנחנו ממשיכים ולומדים, חשוב להמשיך וללמוד, ולהרחיב את התודעה שלנו, בין אם זה בתחומים דומים למה שאנחנו עושים, כמו תטא, או בין אם זה בתחומים קרובים שנוגעים, כל מה שקשור ליצירתיות, לביטוי, להקשבה. אז באמת, פשוט להמשיך וללמוד. זה משהו שהוא מאוד חשוב. הנקודה הבאה שהיא נקודה מאוד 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 אקוטית וקריטית, אם אנחנו מדברים על רמות אנרגטיות, זה השמירה מוחלטת על הפרטיות של המטופלים שלכם. אני נתקלת לצערי בהמון נבחר מילים עדינות, איזשהו צורך של מטפלים לספר כמה הטיפול היה מוצלח בזה שהם עזרו ל-X, ל-Y או ל-Z, לספר את כל סיפור חייהם, לשתף בבעיות שלהם, מה האמונות שמצאנו, מה שלפנו, מה החלפנו. בכנות אני אומרת, אני בחוויה האישית שלי מרגישה עם זה לא נוח. אני חושבת שגם אתם כמטופלים לא הייתם רוצים שאף אחד ילך ויספר את הסיפור שלכם הלאה, וזה לא משנה שלא משתמשים בשמות. ויהיו מלא כאלה עכשיו שיקפצו ויגידו, כן, אבל קיבלנו אישור. נכון, זה גם בסדר. אבל אני עדיין חושבת שיש איזה משהו מאוד מקודש בתוך המרחב הטיפולי. ומטופל צריך להרגיש בטוח בתוך המרחב הטיפולי. חשוב לוודא שכל מי שנכנס לחדר הטיפולים בתוך המרחב המקודש הזה יוצא ממנו מועצם, נאהב באופן מלא, מחובר לאור הגדול שהוא, רתום לעצמו ולתהליך שהוא בא לעבור, שהוא ירגיש מוכל ושיש מי ששומע אותו ושהוא נחשב ושהוא אהוב, שיש מי שרואה אותו בדיוק כמו שהוא מבלי לשפוט אותו, מבלי לבקר אותו, מבלי לחוות דעה, מבלי להשיא עצה, שזה מין מחלה יהודית כזו, ישראלית, של פתרונות. אני באג'נדה שלי לתוך חדר הטיפולים לא מגיעה עם ארגז של פתרונות, אני באה להקשיב. זה גם לא התפקיד שלי לפתור לו את הבעיות, הוא בעצם בא לעשות את זה בעצמו. ושוב, אם ניקח את כל מה שדיברתי עד עכשיו, עם המקום הזה של לשתף את המטופל, ולשאול אותו את השאלות הפתוחות, ולאפשר לו להגיע לתוך החוויות האישיות שלו, ולהבין את הרווח, ולהבין את המחיר, אז בעצם התפקיד שלי הוא שם רק ללוות, ולשמור על הקדושה של המרחב הזה. מאוד מאוד חשוב באמת לא להביא את אם אני גם לוקחת את מה שאמרתי עד עכשיו, בעצם ברגע שאני עושה עוד עבודה ולומדת עוד ומרחיבה את התודעה שלי ומנקה את עצמי עוד, אז משם יכול להגיע עוד מקום נקי של אין שיפוטיות ואין ביקורת. וזה חשוב כי הפרספקטיבה של האנרגיה הבריאה
על אחת כמה וכמה. מהמישור השביעי לא מבקרת ולא שופטת אף אחד, והיא בעצם רק באה להראות לנו את השיעורים שלנו ומה ביקשנו ללמוד, וגם מאפשרת לנו לראות את הדרך שבחרנו לעשות את זה וגם לשנות את זה. אז הדברים יכולים להיות הרבה יותר כלילים ופחות ככה באג'נדה של מה צריך לתקן, מה צריך לנקות, מה צריך, וכמה טוב אני בזה שעשיתי את זה. הנקודה הבאה שאני רוצה ככה להדגיש אותה, זה בעצם המון, זה ככה כמה איכויות או מעלות שאני חושבת שיש לכל אחד מאיתנו שנמצא בעולם הטיפול. ביניהם ענווה, שירות, הקשבה, אמונה, מסוגלות, ביטחון, יכולת הבחנה, פתיחות, אמפתיה, אומץ, מסירות, בחירה חופשית, הנאה באלף, הנאה בעין, תחושת שליחות, אחדות, שפע, יכולת הכלה, יציבות, סבלנות, יושרה, קדושה, חסד. וזה רק רשימה קטנה וחלק מהמעלות שאני מאמינה שכל מי שצופה בסרטון הזה עוסק בטיפול מחזיק במעלות האלה. וכדאי לנו ממש כאילו להיות בטוחים שאנחנו חווים אותם, שאנחנו מאמינים להם, שבטוח עבורנו לחוות אותם כמטפלים. כי אני אומרת שוב, אם אנחנו מסתכלים על הצורה שבה אנחנו תופסים את התטא ואת הצורה שבה הדברים עובדים, גוף מדבר עם גוף, ואנחנו משתקפויות אחד של השני, וכשאני מגיעה עם כל מערך האיכויות האלה או המעלות האלה, אני חושבת שזה עושה אותי בן אדם שיכול ללוות בצורה מדויקת יותר וטובה יותר את המטופלים שלו. הנקודה הבאה היא הנקודה התשיעית. אנחנו מתקדמים. הנקודה הבאה היא זה בעצם להכיר את הפרספקטיבה של אנרגיית הבריאה. זה להצליח ולראות או לתפוס אותה כחלק חשוב בקיום האישי שלנו כבני אדם, גם האישי, גם החברתי באופן יומיומי, לתת תשומת לב למילים שאנחנו בוחרים. אנחנו לא מגיעים, כמו שאמרתי, עם אג'נדה של מה צריך לתקן פה, או בוא נתקן אותך. אנחנו רק נפתחים לאנרגיה היוצרת קול, ומאפשרים לעצמנו לחוות הכאן ועכשיו, דרך המהות העמוקה שהיא אהבה, ולכוון, פשוט לכוון ולחזק את מה שכן, ולשחרר את מה שלא. זה מבחינתי, אם שואלים אותי כאילו מה אני עושה בטיפול, זה בדיוק מה שאני עושה. אני מחזקת את מה שכן, ומשחררת את מה שלא. זה כל מה שאני... זה התפקיד שלי, זה מה שעושה אותי כמטפלת טובה. להכיר את הפרספקטיבה של אנרגיית הבריאה, זה בעצם לדעת להתבונן בדברים באמת מהנקודת מבט הגבוהה הזו, שבעצם כל דבר הוא לטובתנו, כל דבר הוא בא ללמד אותנו משהו. ושוב, אנחנו יכולים לדבר על הדרך שעות, ואנחנו גם יכולים לעשות שם בחירה באיזה דרך אנחנו רוצים לעשות את זה. הנקודה האחרונה שרציתי לדבר עליה היא גם עושה אותנו מטפלים יותר טובים, אבל בעצם היא עושה אותנו אנשים יותר טובים. ברגע שאנחנו אנשים יותר טובים, אנחנו טובים בהכל הרבה יותר. היא מדברת על לאהוב את עצמך, לאהוב את מה שיש לך, את מה שבחרת לעשות, ליהנות מהעשייה שלך, לזכור את הכלים שיש לנו, כי הם עובדים, לכבד את עצמנו, את הסובבים אותנו, להתפתח, ללמוד ולהתקדם. ואני חושבת די מסכם את כל מה שככה דיברתי עליו. כשאנחנו באים ממקום של אהבה לתוך מרחב טיפולי, רק זה מייצר ריפוי. דיברנו על זה קודם. אני מאוד מאמינה אני חושבת שאחד הכלים הכי חשובים שלנו כמטפלים זה המקום של הקשבה לעצמנו. ברגע שאנחנו יודעים איך לעשות את ההקשבה הזו פנימה, יהיה לנו מאוד קל לעשות אותה גם החוצה. היה לי חשוב מאוד ב10 הדיברות האלה לדבר על כל מה שכן, פחות להציג את מה שלא. וזה לא, מבחינתי אני סיימתי את 10 הדיברות שלי, אבל וסוגרת אותם, שם אותם רגע בצד, כי חשוב להבין גם בסופו של יום מה אנחנו לא. זה גם דברים חשובים. זה גם דברים שוויאנה כן מדגישה, ופה אני כן חוזרת קצת על הדברים שלה. אז אנחנו לא רופאים, ואנחנו לא מאבחנים, ואנחנו לא אומרים לאף אחד לקחת כדור כזה או אחר, ואנחנו לא אומרים לאף אחד להפסיק לקחת כדור כזה או אחר. אני מהמקום שלי אוסיף שאנחנו
לא מעמיסים על מטופלים שלנו את כל מה שאנחנו רואים שם בערוץ המישור השביעי. אני במהלך החיים הטיפוליים שלי, שבטיפול קיבלתי לחדר הטיפולים מטופלות כבר שהגיעו ממטפל אחר שאמר להם X אנס אותם בגיל כזה וכזה, Y עשה להם דבר כזה או אחר, ואני אישית מאוד לא מאמינה בדרך הזו. זה משהו שדיברתי עליו מתוך מה שכן, אנחנו כן נשאל שאלות פתוחות, אנחנו כן נאפשר למטופל לעבור את החוויה בקצב שלו, בזמן שלו, אנחנו לא נשקף את האמונות הפרטיות שלנו, את הדעות שלנו, את המחשבות שלנו, את השיפוט שלנו, את האג'נדה שלנו, את המוסר שלנו על המטופלים. אנחנו צריכים להיות ממש מרחב שהוא נקי, הגיע ישירות מהתדר של אנרגיית הבריאה. וזהו בגדול. אני סיימתי. אני רוצה להגיד לכם תודה שהקשבתם. ושיהיה לנו הרבה טיפולים משמעותיים, גם לעצמנו, גם לסביבה. כי ביחד אנחנו מרפאים קודם כל את עצמנו ודרכנו את העולם. אז שיהיה לנו בהצלחה.